איך שיניתי את שמי וניצחתי את הסטטיסטיקה. אחרי 14 הפריות שלחתי פקס לבורא, והתשובה שקיבלתי בחלום הייתה שאמי קראה אותי על שם מישהי שלא הביאה ילדים לעולם. ברגע ששיניתי את שמי לניקה, שזאת אלת הניצחון במיתולוגיה היוונית, בהפריה ה-15 אכן ניצחתי ונכנסתי להיריון. נראה כי החיים מזמנים לנו אין ספור אתגרים, ולעיתים אנחנו מחפשים את הדרך לפצח את הקוד ולהשיג את מה שאנחנו באמת רוצים. שמי לאור ניקה ואני עוסקת בפתיחת מזל ותקשור ליצירת מציאות רצויה. ב-20 השנים האחרונות עזרתי למאות אנשים לשנות את חייהם, למצוא זוגיות, להשיג פרנסה ולהגשים את החלומות שלהם. אני אישית התמודדתי עם אתגרי חיים שנראו לי אז כבלתי אפשריים להשגה. רק בגיל 40 התחתנתי, ורק בגיל 43 הצלחתי להביא ילד לעולם לאחר 15 הפריות ב3% סיכוי שהרופאים נתנו לי. הספר שלי, לרקוד עם הבורא, נכתב מתוך הניסיון האישי והמקצועי שלי, והוא מלא בכלים פרקטיים והשראה למי שמתמודד עם אתגרים בתחום הזוגיות והפרנסה. בקריאת הספר תמצאו את 10 הדיברות המיוחדות שקיבלתי מהבורא, שיכולות לשנות את חייכם. הדיברות הללו הן מפתחות להצלחה האישית שלי, ואני מחויבת להעביר אותן אליכם. הם יעניקו לכם את הכוח ליצור את המציאות הרצויה לכם ולרקוד עם הבורא שלכם. אני מזמינה אתכם לקרוא את הספר ולהתחיל את המסע שלכם לעבר שינוי אמיתי. אז הצטרפו אליי והפכו את החלומות שלכם למציאות.